שלום חברים, היום נשחק בכל מיני כלי תחבורה ומכוניות. אתם מוכנים? קדימה, לחגור חגורה, יוצאים לדרך. בואו ניסע במכונית מרוץ, נעביר הילוכים ונעיף את הבוץ. בואו נשחק במכבי אש, נגיע מהר ונכבה את האש. עכשיו נשחק בג'יפ ענקי, עובר כל מכשול ונשאר כמו נקי. באופנוע מהיר, נסובב את הידית, נחצה את העיר. עכשיו נשחק ברכב משטרה, נפיל את הסירנה ונצא לעזרה. עכשיו נשחק בטרקטור גדול, נרים את הקו, נאסוף את הכל. אני אוהב את המהירות, מעביר הילוכים, פותח חלונות ונופף לאנשים. נוסע, נוסע משמאל ולימין, נוסע, נוסע במישור ובהרים, נוסע, נוסע המנוע כבר שואג, אני אוהב מכוניות, אז תראו אותי נוהג. אז תראו אותי נוהג. ועכשיו האתגר הגדול, בואו נראה אם אתם מסוגלים לנהוג בכל מיני כלי תחבורה. הנה האפשרויות, מוכנים? קדימה מתחילים. מסעית, טרקטור, תעזרו לי לתפוס את מחלי הדלק וסוללות האנרגיה. מוכנים? קדימה, מתחילים! לימין! לשמאל! לימין! לשמאל! לימין! לשמאל! לימין! לשמאל! לימין! לשמאל! לימין! לימין! לשמאל! לשמאל! לימין! הצלחנו! אל תשכחו להירשם לערוץ!